עבודת צוות, דבקות במטרה, הקרבה, מסירות, מקצוענות בלי פשרות. כל אלה לא מעניינים להם את התחת. טל רביב ואלדת ויינברגר הם סמנכלי הקריאייטיב של מכאן אריקסון. זהו סיפורם. יש את הרגעים האלה שאני לא יודע. אני כבר לא יודע אם יש לי את זה, אם אני מוכשר. לא יודע אם אילן מעריך אותי, אם איריס מעריכה אותי. אתם! חפש אתכם שעה בכל הבניין. מה קורה? טוב. מה, אנכים? כן. סוג של. כיף. יואו, איזה גנובים אתם, תאמינו לי. מה, מאיפה? מה? המצלמה? די, נו, אתם יודעים שאני עוזרת את מכאן היום. ברור, בטח. זהו, אני עושה לעצמי איזה סרט פרידה כזה, לוקחת כמה סינקים מחבר'ה מהמשרד. אני אתגעגע לכם, החרות. בא לכם? מה? מה את רוצה שנגיד? כאילו, הלו, אתם הגאונים פה, חשבו על משהו. לא, אבל נגיד סתם, מה אמרו אלה שלפנינו? נגיד איריס דיברה עליהם הראשון שלי במשרד. מיטל נגיד עשתה חיקוי מטורף שלי, אתם יודעים, עם כל האלה שלי. זהו, נראה לי. טולטול, אתה רוצה להתחיל או אלדי? אני עוד רוצה לחשוב קצת, אז אחי, תתחיל. סע. ו... אקשן. אולי, למה שלא תקחי אולי... דושות של שנינו, שייצא קצת יותר אישי. גדול, גדול. נכון? אקשן. כאילו, חבר'ה, זה ממש לא חייב להיות סופר קריאטיבי. כאילו, הכי הכי בייסיק, אתם יודעים, בהצלחה, אוהבים אותך, יעלי. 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 יעלי עוזבת את מכאן. מה אפשר להגיד על יעלי? גם מקסימה, גם חרוצה, וגם מיום ליום היא נהיית יותר ויותר כוסית. טלטול, אסף הולך לראות את זה, כאילו, תרגע. אסף. אספי. גבר. אסף, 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 אסף. מי יותר בר מזל מאסף עם כזאת אישה? איזה אישה? אלדי, אסף זה הבן שלי. נכון, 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 התבלבלתי עם... איתמר. איתמר, ברור. איתמר, יא מלך! איזה אישה יש לך, איתמר. ואיזה ילד, אספי המתוק והמקסים. בן אדם, החיים שלך דבש. רק שהכל יישאר אותו הדבר. אמן, סלע. מה? מה קרה? אתם יודעים שאיתמר בקומה. מה? ומחר זה בדיוק חודש לתאונה, זה... כאילו זה קצת רגיש אצלי, אבל תמשיכו, תמשיכו, זה בסדר. יעלי. יעלי, את אישה חזקה. עשויה מברזל, וגם מאיתמר. אתם אלופים, ואנחנו... אנחנו איתכם. אנחנו תמיד איתכם. לאורך כל הדרך. זה מה זה חשוב לי לשמוע את זה? כן, וכולנו. אנחנו משפחה אחת אוהבת ותומכת, ואנחנו איתכם. משפחת מכאן. משפחת מכאן. לא, וראי יש לנו את זה. לא?